הנה הוא איגור קורובצ'ינסקי, מתכונן לתרגיל שלו על סוס הסמוכות. זה התרגיל השני שלו, כרגע הוא מוביל את התחרות עם 9.7 בתרגיל הקרקע. היה אלוף העולם ב-1989, אין ספק שזהו אחד המתעמלים הטובים ביותר בעשור האחרון. ללא ספק, דני. מאוקראינה. בוא נראה אם הוא מצליח איפה שהקודמיו נכשלו. בינתיים כן. כן, הוא התחיל באלמנטים מאוד קשים, כל הסיבובים האלה על הסמוכות. אלמנטים מאוד קשים, הוא עדיין, רק עכשיו הוא עבר לחלק השני של הסוס, הוא עובד מאוד גבוה, עוברים למספרות, לנוח קצת לקראת הירידה, מספרות התומאס והירידה. תרגיל יפה מאוד. אתה מוכן להמר על הציון של התרגיל הזה? אני מעריך שעל תרגיל כזה הוא יכול לקבל 9.5, 9.6. איגור קורובצ'ינסקי, בן 26, אמרנו מתעמל ותיק, היה אלוף אירופה בקרב רב ב-89 ו-92, היה אלוף עולם בתרגילי קרקע, אלוף עולם בקרב רב. אין ספק.